תשאלו אותי, תשאלו אותי מי אני. ידידי, מכובדי ואהובי, הסוכן ממש פעמקי לבבי, הגאון רבי גבריאל מצניה, והקהילה החשובה מגן אברהם. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. יום שמקימים בית הכנסת וקהילה, זה יום של השראת שכינה בעולם. יום שמביא אושר בעולם, כמו שאומרים כל יום, אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו, מה אשרנו, כשאנחנו מסכימים, מעריבים בתי כנסיות, בתי מדרשות. אנשי כנסת הגדולה תקנו לנו שהאושר שיש בעולם זה בית הכנסת, רב וקהילה. קהילה חשובה ונכבדה. זכיתם לרב מיוחד מאוד, רב שגם בארץ ישראל היה נחשב רב חשוב מאוד. הוא גאון גדול, הוא ירא שמיים, יש לו מידות מצוינות. יום שמחה אמיתית בשמיים ובארץ, היום הזה שאתם מקימים את הקהילה, מקימים את הכנסת, תשרה שכינה במעשה ידיכם, ואני אומר, וינועם השם אלוקינו עלינו, מעשה עדן קונו עלינו, מעשה עדן קונו, וכולכם תזכו לשנים רבות טובות נעימות, אמן. על מה אני חושב ביום וגם בלילה? כבוד הרב. כבוד הרב גבריאל משניה שליטה, כבוד הוועד הקדוש של בית הכנסת מגן אברהם. זכות אברהם הבינו אותי אתכם. אתם חנכם את הזמן בשביל חנוכה. חנוכה זה לשון חינוך בבית. וזה בית הכנסת, יסוד, אמרו חכמים, מתש נחרה במקדש, הקדוש ברוך הוא פזל את העפר שלו בכל כדור הארץ, ובכל מקום שהוא ירד קצת עפר מהכנסת בית המקדש, נבנה בית הכנסת. אם כן אתם, לא רק עושים בית כנסת, אלא בונים חורבה מחורבת בית המקדש. וזכות התורה, וזכות הכהונה, וזכות חנוכת הבית שהייתה של בית המקדש, תשרה עליכם הברכה של חנוכת בית הכנסת שלכם בגמולה, לחלב את הגאולה, ותצליחו בעזרת השם יתברך, אמן כן יהי רצון. אמן. חנוכת הבית והכנסת ספר תורה. כבוד הרב משניה השליטה, ידידי ורעי דני דנה, אחי ורעי מקהילת קודש מגן אברהם קהל קדוש. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הרוממך אדוני כי דיליתני ולא שימחת אויבני. גדול כבוד התורה וגדול כבוד הבית. בית שמגדלים בו תפילה, תורה, קדושה וטהרה. אשרי חלקכם וגדלה זכותכם לפני הקדוש ברוך הוא ביום זה, יום בו אתם זוכים להכניס ספר תורה למשכן החדש, השמחה כפולה ומכופלת. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא נאמר בתוכו אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. תכלית בניין המשכן להשראת שכינה, כשהשכינה שורה בבית, שורה בכל מי שבא אל הבית. בית הכנסת הוא מקדש מעט, ומיום שחרב בית המקדש, הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בבתי כנסיות ובתי מדרשות. העיקר לקיום הבית הוא לקבוע בו עיתים לתורה, להפיץ בקרב אחינו בני ישראל תורה וטהרה ולקרבם לאבינו שבשמיים. הקדוש ברוך הוא שמח ביום זה, ושמחתו היא שמחתנו. נקבל על עצמנו בעזרת השם להתכנס בבית הזה לתפילה וללימוד התורה, אנשים, נשים וטף, בנערינו ובזקננו נלך לחצרות בית השם. לסיום אברך את כבוד הרב שליטה, את ידידי ורעי, דני דנה וכל אחיו ומשפחתו, את כל הקהל הקדוש שבא להשתתף בשמחה זו. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות איתכם לטובה.
זכות התורה תעמוד לכם לרפואה שלמה, לפנסה טובה, לשמחות כל בניכם ובנותיכם. סוב השמחות את בניכם תמיד, ונזכה בקרוב לגאולה שלמה, לביאת משיח צדקנו, לבניין בית המקדש, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, אמן. ממני יחיאל סבק, כאן ירושלים עיר הקודש בארץ ישראל. תשאלו אותי, תשאלו אותי, אני יהודי, על מה אני חושב? שמחה גדולה היא לי לברך את ידידי, אחד מטובי טובי גידולי ישיבת עטרת ישראל, הרב הגאון, רבי גבריאל מצ'ניה, לרגל חנוכת הבית ולרגל הכנסת ספר תורה. אנחנו יודעים כמה משקיע הרב הגאון רב גבריאל בתוך הקהילה שלו ובית הכנסת, והשקעותיו נושאות פירות, רואים תוצאות, איך האנשים בבית הכנסת מתעלים, מתרוממים, רואים אותם פשוט, הם קרובים יותר אל הריבונו של עולם. אני מברך אותו, את הרב ואת הרבנית, את כל בני ביתם ומשפחתם וכל באי בית הכנסת, שבית הכנסת זה יהיה מקום תורה גדול, אבן שואבת לכל מבקשי השם, שבית הכנסת יעשה צר מאכיל את רוב המנשים שמתדפקים על דלתותיו. בעזרת השם יתברך, יזכרו לשיר את שירת התורה, תורה נקראת שירה, זו היה מצווה, כתבו לכם את השירה הזאת, שכותבים אותה, מייזנים בבית הכנסת, צריכים לעשות את זה בשירה, מתוך שירה, כי התורה היא שירה. ויהי רצון שכולם יראו איך, איך התורה מתנגנת בקומפוזיציה הכי יפה בבית הכנסת ובקהילה הזאת. כל החי בהצלחה רבה. שמחה גדולה היא לנו לבוא גם על המוגמר, אחרי שהיינו לפני כמה שנים בהנחת אבן הפינה, ואתה ברוך השם עומד הבניין של קהילת קודש מגן אברהם, אל תלה בפאר והדר, בראשות ובהנהגת ידידנו היקר הרב הגדול הרב גבריאל דוד משעניה, שיהיה לחיים טובים ובריאים ומוצלחים, ללמוד, ללמד, לשמור, לעשות, להגדיל תורה ולהדירה. והבניין המפואר נקרא על שם רבי אברהם דיין, והוקדש לתורה ולתעודה על ידי אלמנתו ובנו יחידו החשוב משה דיין, להקים שם ושארית בזכר עולם לאביהם בבית מדרש ובית מקדש מעד זה. והמקום אשר יקום כאן, מטרתו ללמוד וללמד, להגדיל תורה ולאדירה, ולקרב רחוקים בדרך האמת, דרך התורה המסורה לנו מאבות אבותינו, בלי שינוי ותמורה והתחדשות כלל. ובעזרת השם, כל דבר הנעשה לשם שמיים, שורה בו ברכה ושכינה, ויראו ברכה במעשי ידיהם, והצלחה בכל אשר יפנו.
ונבוא לברך את כל העושים והמעשים, המשתדלים בתמיכת המוסד ובבניינו, ובפרט הנשיא הקהילה דניאל דנה, ידידנו היקר, אשר מסר שנים, ימים ושעות להקים את הבית המפואר הזה. חפץ השם בידם יצלח, ויזכו לממש את כל היעודים הנפלאים של הפצת תורה והרבצת תורה, ולהנך דורות ישרים, כל בני הקהילה, בדרך התורה ויראה, ויזכו לברכה גדולה מן השמיים על פעולם הנפלא הזה, יתמלא כל משאלות דיבם לטובה, אמן. מי ישברך חמותינו קדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא ישמו ונצוע וגדל למעלה למעלה, את כל בני הקהילה, הם ונשותיהם וילדיהם, ועליהם ועל ראשם מערת הרב, וכל הנדיבים, העושים והמעשים, שהשם ימלא משאלות לבכם לטובה, ובכל אשר תפנו תשכילו ותצליחו, בזכות המצווה הזאת תגן עליכם להתברך בכל הברכות ולזכות לאריכות ימים בריאים וטובים, מוצלחים ומבורכים. והי רצון שהבית הגדול הזה לתורה ולתעודה יקרב הרחוקים ויחזק הנחשלים, וכולם ילכו בדרך האמת והנכון, בדרך ישראל סבא לעולם, אמן. ירושלים עיר הקודש, אני חולם על המשיח שיבוא. יקרתי שלוחה לקהילת מגן אברהם, פשוט מכובדנו, יקירנו הרב הגאון רבי גבריאל ושני השליט"א, לרגל מעמד הכנסת ספר תורה, חנוכת הבית לבית הכנסת, בית המדרש, לאברכים מצוינים, בני עלייה, אשר עיסוקם גם כן קירוב אחינו בני ישראל לאביהם שבשמיים. ברכת השם תלווה אתכם להרבות תחילים בתורה, להליכה בנתיבותיה. יהיה שם שם שמיים יתרבה על ידיכם, כן ירצו. חולם על המשיח שיבוא. אז התור לחכם גבריאל על המבנה החדש, אנחנו שמחים להיות לשמוע על המבנה החדש, הכל מוכן. אין ספק שזה יפזקוי אלבים כל מה שהוא עושה, שמתוך מקום שקהילה שם הרפורמית, 24,000 יהודים ישם, הולך ובונה מקום ומקרב אנשים ובונה שם בית הכנסת וכולל ולימוד דף היומי, דברים נפלאים, קירוב גדול. אנחנו מכירים את הרב גבריאל, המלאך גבריאל, כבר שנים רבות. כל מה שהוא עושה, עושה משם שמיים, יושא ממש עם מסירות, ולא בכדי אנחנו רואים שכל מה שהוא עושה יוצא מזה פירות נפלאים. אני יודע גם מקרוב אנשים, כל מי שמתחבר לחכם גבריאל אוהב ברכה בכל מעשה אדם, הוא מתברך, וזה לא בכדי, זה בגלל שכל מעשיו לשם שמיים הוא במסירות ומתוך אכפתיות. אז בעזרת השם אנחנו נראה ברכת הדיוט שיצליח גם במפעל הגדול הזה, ויעלה מעלה מעלה עבור בכל תורמיו בעזרת השם, שכל התורמים יתברכו בכל מילי דמיתיו, בכל, מכל, כל, לא נכנים חיים לסוף הסמכות, הכי נעצום במה, אמין. תשאלו אותי, אני יהודי, על מה אני חושב, אגיד לכם.